מקבל את החמינה לבוקר? Why not? בלי חיטה? איך? בלי חיטה? חמין, למה חיטה? אני יכול להוסיף חיטה בתוך שק, בפרט בתוך חמין, אתה מבשל, מקגן, בצלים בתחבות מוצרת, סנט, מוסיף להם תירוש, אתה לא אוהב תירוש, יין רגיל, גין, לא. וויסקי. וויסקי, קינמון, ג'ינג'ר, הל, פלפל שחור, מלח, אבקת ברק טבעונית. בלי סוכר. סילן, בלי סוכר, גם כך. סילן, סילן, עוד שמן זית, הכל מתמשך כזה, אתה בפנים. שומעים, ראשים שלמים של שום, וזה בכלל את המה הכי קטנים שמצאת, שקופים, בפנים. ואז אתה מוסיף לזה, אם אתה רוצה, ישרת מלא שווית, ישרת כבר ים שווית, כמויות עתירות, ישרת את הפוך יזרות בפנים. כן? דריסים, שוטרת, בפנים. אבל בתוך קוקיז, חתיכת פולקי עוף, טובה, דרך בקוקיז. כבשה, אין עוד גומר איזה שישה קוקיז שם, כזה דישים, שמתבשלים, שעק, רק מוסיף מים. אחר כך אתה נותן חתיכת בקר, כן? זאת בתוך קוקיז גם בפנים. כל הדברים האלה זורמים. בטטה גם, שאני לא יודע שמתערבבת. בטטה ודלעת ביחד אלא בקוקיז גם סוגר את הסיר, פשוט נוסיף מים כל איזה שעה, נוסיף מים, נוסיף מים על הכי נמוך מ-7 עד 8 בבוקר, מכין את זה מ-7 עד 8 8 מתבשל באש קטן, זה קוראים 8 בערב עד 7 בבוקר, מ-8 בבוקר עד 8 בערב הוא הפוך. אני חושב על הטעמים, אני פותח שם. לפעמים זה דוחף, אם אין הרבה צמחונים, חתיכת בקר גם בפנים שם, בתוך החמין עצמו, זה סופק טעמים קשים להבנה. כן, שתי סוגי שווית. אחד זה ביבס, בובס, ומלאכים, גדולים לבנות, והשני זה קטנות. מושרות לילה קודם.